לגבי צבע כחול, רבותיי, ידוע, כותב הרמ"ק, צבע כחול גורם לקירור נפשי, מקרר, מרגיע, מפיג מתח נפשי. כך כותב הרמ"ק, מפיג מחשבות מציקות. לכן, כן, וכתוב כאן שזה גם מוריד לחץ דם. כן, מוריד לחץ דם. יוצא, רבותיי, שהכחול הוא בעצם מספירת החסד. ואדם, אתם רואים שאדם שקשה לו, אוהב, רוצה להיות בהתבודדות, או יש לו קצת מתחים בחיים, עבודה, אישה, איסורים, כל מיני, טוב שילך לים, יסתכל על הכחול, ויתבונן, וידבר עם השם, וירגיע את עצמו, יספר לו על הבעיות שלו. וזה מאוד מאוד טוב לנפש. כותב הרמ"ק יותר, שאם אדם לא יכול ללכת לים, ועכשיו חושך, אין כחול, אין צבע כחול, אז יסגור את העיניים, ידמיין איזה צבע כחול. ויש שאומרים יותר, יכול לקחת, איך אומרים, בריסטול כחול, ויסתכל ויתבונן בו, כן, כחול של הים כמובן. רואה איזה תמונה עם ים, כן, שהוא רואה, מסתכל רק על הכחול שבו. אז זה גם מועיל, רבותיי, בזה שאדם חושב, המחשבה זה עובר לנפש, והנפש לרוח, רוח לנשמה, נשמה יחידה, ועוד ועוד ועוד. חיה יחידה ועוד. לכן, טוב לאדם שקשה לו להתבונן, ללכת, אם הוא גר ליד הים, מה טוב, ואיך יישב, ישים כיסא, יסתכל על הים, ויתבודד עם השם, יתבודד עם השם, יספר לו את כל צרותיו, ויסתכל על המים. או, יסתכל על השמיים, כן, יסתכל על השמיים, צבע כחול. צבע כחול, רגותיי, מרגיע. יזכור את זה ידי כתב. לכן אדם שהוא עצבני או יש לו לחץ דם גבוה, זה מוריד את הלחץ דם, מאוד טוב לחולי לב ולאנשים עצבניים במיוחד, כן, שמידת הכעס היא מידה חמורה מאוד, ללכת ולהתבונן בצבע הכחול, ועל זה הדרך.